שלום, אני אבי מחנות רהיטים עתיקים טעם של פעם בירושלים, והיום הייתי רוצה לעשות קצת ייעוץ לגבי דרכים לשימור רהיטי עץ. יש לי כאן שעווה שהיא למעשה שעווה מעורבת עם פוליש, שזה פוליש וקס. באופן עקרוני מאוד מאוד חשוב להזין את הרהיטי עץ באיזה סוג של חומר שומני. זה יכול להיות שמן רהיטים, זה יכול להיות שעווה דבורים, זה יכול להיות כל סוג וכל צורה של שעווה. השעווה הזו שיש לנו כאן, למעשה זו שעווה מעורבבת עם פוליש, שהיא עושה למעשה שתי פעולות בו זמנית. כאן אני לדוגמה לוקח את החומר, את השעווה עם צמר פלדה, ופשוט נעשה את העץ, פשוט מזין אותו. בעיסוי הזה אני למעשה עושה שתי פעולות. אחת, אני מזין את העץ בשעווה, והשני, אני מלטש את העץ וממיס את השכבה העליונה של הפלטורה הישנה. ועל ידי כך אני ממש גורם לרהיט להיראות ממש ממש חדש. אם אתם רואים, ככה אני פשוט נעשה אותו ומעלים את כל הסימנים שיש עליו. באופן עקרוני, גם אם יש סימני מים, גם אם יש סימני יובש, הכל נעלם. אחרי כשעתיים בערך אני מחכה שהעץ יספוג את השעווה. ברגע שהוא ספג את השעווה, אני לוקח בת כותנה ופשוט מוריד את כל השאריות של השעווה. בצורה הזו אני עושה את כל הרהיט, וכמובן מאוד מאוד חשוב לעשות גם את הרגליים למטה. אם אתם רוצים לראות, לדוגמה, החומר שיורד אחרי הניגוב, זה החומר העליון, השכבה ממש ממש עליונה של הגימור יורדת, אבל יחד עם זאת אני מזין את העץ, וככה הרהיט יכול להישמר במשך שנים, עשרות שנים, גם מאות שנים. אז באופן עקרוני אני ממליץ לכם ומציע לכם תמיד לשמן את הרהיטים שלכם, או בשעווה, או בשמן, וככה לשמור עליהם לאורך זמן. אני מקווה שתעשו את זה ושזה יעזור לכם. תודה ויום טוב.